שלום לכולם. אני איתי. אני אדם. ואני נטע, ובטעות התחלתי את המלחמה, אבל לא נורא. ואנחנו משחקים בדנגל ביט. כמו בפרק הקודם. היי, זו הייתה השורה שלי! יא גנבת! השטג נטע גנבת! שמישהו יסביר מה. ומי שלא יודע מה זה השטג זה סולמית! זה סולמית! אז מי יכול להסביר מה אנחנו עושים בפרק הזה? אדם. כי אם אני אגיד, את תגנבי את השורה. אדם, תסביר מה אנחנו עושים. אדם? What? תסביר מה אנחנו עושים בפרק הזה. אנחנו נגד הבוס הגדול, ואני מאחורה. זה מיליון פעם. והוא לא כזה גדול, הוא די פיצי. אבל מה שהם לא יודעים, שאני גיליתי שיש בזה עוד בוס. לא נכון, אין בזה עוד בוס. יש בזה עוד בוס. יש בזה בוס סודי. זה בוס בונוס. מתערבים שלו? זה בוס בונוס, אני יודע איפה הוא נמצא. זה ביבי, בוס בונוס. כן, ואתם חושבים שזה הרוח. לא, תקשיבו, אל תתחילי. אתם רבים ואני מן המנחה. מי יהיה צודק? מי ינצח? תגלו בפרק הזה. אוקיי. אוקיי. אז חזרנו לכם, ואני אומר לך נטע שיש בזה שתי בוסים. אין בזה שתי בוסים, יש בזה רק בוס אחד. יש בזה שתי בוסים. יש את הבוס... מעניין כמה בוסים יש בזה. פותח את השער לבוס הגדול. האם יש שם שני בוסים? האם יש שם בוס אחד? תגלו בפרק הזה. טם. כמובן שאני צודק. לא נכון, אני צודקת כמו תמיד. כן נכון. על מה מתערבים? מתערבים על הכבוד. על הכבוד ביוטיוב, אוקיי? למי יש יותר כבוד? לי! לא, לנטע אין בכלל כבוד, אני זוכר שהיא פעם אחת היא רצה עם תחתונים וגופייה בבית ספר. תגיד עכשיו שזה לא נכון. למה לי? כי זה לא נכון. שמעתם? אדם מעיד עליי. אדם, נכון זה לא נכון. כי אם הייתי רצה בתחתונים וגופייה היית ישר עונה. אז יוני היה רץ אלייך ומצלם את זה, נכון? הוא כזה מעלה לפייסבוק, לוואטסאפ של אבא שלי, סתם. משחק קרב ספורט טופס. סתם. וכמובן שנטע עכשיו... נטע, אם יש לך כבוד קפיצי פה למטה, לא בא, אני אז אין לנטע כבוד. תקפוץ אתה? למה לי? אני ביקשתי ממך, אז קפצי עד קודם. איתי באמת קפץ. וואי! נו קדימה נטע קפצי או שאני אדחוף אותך. לא יכול לדחוף. אני יכול, אני מכיר שיטה. נו, בואי. יופי, עכשיו את תקפצי פה. יופי, עכשיו תפלי. תפלי, אני נפלתי. אני עדיין רואה אותך פה. לא, אני עליתי. ועכשיו למה סתם נפלת? כי אני ועכשיו אדם סתם פה. ואני בטעות זימנתי עוד שני זמנים. לא, אני לא. נו, בואי לצד השני ותראי בהם. נו בואו! אנחנו הורגים רגע, אותם. די כבר למות! מתי נראה לצופים איך אנחנו נראים? באמיתי? כי עדיף שלא יראו את נטע, כי אז נצטרך לשלם להם ביטוח, כי... לא, כי אז כולם עושים... לא, אדם, הורידו לנטע את הגשר לונדון. הורידו לי את הגשר. ולמה אתם לא עומדים פה, חלאות? אדם כזה. הורידו לי את הגשר. יואו, אתם ראיתם את זה? נפל לפה דינוזאור למטה. אני יודעת.
גיי. איזה גייבר. לך לעזאזל, לכו לעזאזל, לכו לעזאזל, לכו לעזאזל. בלה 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 בלה, לכו לעזאזל, לכו. מותי לעזאזל. מה? למה אני כל הזמן קיבלתי צבע ורוד? בקבוק צבע ורוד. כי הוורוד אוהב אותך. מה? סוף סוף. נטע אוהבת שחור. נכון. אני אוהב שחור. הסדרה הכתום זה השחור. היא אוהבת את הסדרה השחור זה הכתום החדש. אני אוהב שחור. גם אני אוהב שחור. גם אני. אני פעם הייתי גותי בכלל. ואני הייתי פעם סנובי בכלל. רגע, מה? אז אתה מודה בזה. שהייתי סנובי? אני הייתי גותי, באמת. אהבתי ונטע היא סתם פקת המעצבנת. לא נכון, אז למה הייתי פקה? נטע פקת המעצבנת. מה הפקצות? רוצים לראות שלנטע אין כבוד? נטע עוד מעט תיפסל, כי אנחנו עוד מעט מגיעים לבוס השני. אין בוס שני. יש בזה בוס שני. אין, אני אומרת לך שאין. מתקרבים שאין? אם יש בוס שני, אז אני מצלם סדרה של סרטונים ויראליים. סבבה. לא, גם אני רוצה. לא, אתה עושה שבת מתפרעים עם אדם בשבת. לא, לא חייב. לא, אני אתה רוצה כן עושה את זה. סרטונים ויראליים. לא, אבל אדם, גם אתה חלק מהקטן מהסדרה של הסרטונים ויראליים. אני לא. חלק גדול, כי אני עושה משהו. כי לך יש פנסים. רגע, ומה עם יער? אהה! מה זה? בוס רגיל, כמו זה לא הבוס הגדול. זה כן הבוס. זה לא הבוס הגדול. סתם בוס עם זין. הוא מוצץ לי. יש שם כזה. זה לא הבוס הגדול, נטע. אני אומר לה שזה לא הבוס הגדול. זה כן הבוס. פה. בוא תראי, אתה עוד מעט מפסידה את הכבוד. יואו, איזה קל הוא. אם את מפסידה את הכבוד, את צריכה להתפשט אדם, ליוני. עזוב, אתה רומז משהו? לא, ואת צריכה להעלות את זה לערוץ שלנו. אתה סתם, את לא. למי אין יותר כבוד? נטע. איזה יופי, אנחנו עוד מעט נגמור את המשימה. ייי. כן, לא. לא, היי, מי אתה שם יודע, מפס... אבל היום היה די קצר, כי הרגנו את הבוס נו. וואו, נטע, תראי מה הולך פה. הרגנו את... מה זה? יש שם נאצי נורווגי. זה הבוס הגדול. אופסי. נה. נטע, תורידי את הבגדים, לא, לא. אני זה כן. מה קרה? לנטע אין כבוד נורא. זה נכון? המשחק שלי אבל קרס. שישתפוים היום. המשחק שלי קרס. לא נורא, לפחות לנטע אין כבוד. כי... נטע צריכה להתפשט ולעלות לערוץ. ערוץ, לנטע אין כבוד. אוקיי, נטע, תגידי עכשיו. נטע, את פה? תגידי עכשיו את מה שאמרת. תגידי שיש בוס שני. תגידי שיש בוס שני עכשיו. יש בוס שני ואיתי צודק, ואני אתפשט ביום חמישי. באמת? מול המצלמה של סקייפ. לא. כן. וואי, יוני עכשיו חייב סקייפ. אלק יוני עכשיו חייב. רק אם יוני מאוהב בך. כולם... לא אסור, אם הוא אוהב את האיבה. מה אמרת? כלום? לא רומז כלום. שאין רוצה מזילה. אתה רומז משהו? אני? לא, עזוב. אתה רוצה משהו? אתה... אני רוצה משהו. מה? נו.
אני מראה לך שאתם קרובות, אבל אתם לא רואים. בגופי. לא, לא חש כלום. אם אתם לא רואים עכשיו, אני מרים את הגבות. אני הורג את העין הזו. אני הורג את הדינוזאור. חשבתי אתה אומר אני הורג את הזין הזה. I live again. כמה אתה יכול לחיות? היי בולבול. כל הזמן פחדן והוא מבקש שהאידים שלו יבואו. ונטע, אתה יודע שלא עשיתי את המשימה הזאת אף פעם. כן. עשיתי את המשימה הזאת פעם. ועכשיו תגידי לכולם שאת מאוהבת ביוני. אני מאוהבת... אדם, זה הצליח לי. אדם אמר לך לעשות את זה? לא. Maybe I did. אני אמרתי לעצמי לומר את זה. למי? הצליח. כן, זה הצליח. כולם יודעים שאת מאוהבת עכשיו ביוני. אז רגע, לרשום בלוח שלי שאת כן מתפשטת או לא? שאת כן. יש. אדם. לא רומז כלום. אדם. תרשום גם בלוח שלך שנטע הולכת להתנשק עם יוני ביום רביעי הקרוב. לא רק עם יוני איתי. סתם. לא רומז? כן. רומז שיש לי זאב גדול. אני רומז שנטע מאוהבת ביוני. עכשיו נטע תגידי, אני בחיים לא עשיתי את הבוס הזה ואני אף פעם לא יודע מה... ואיתי תמיד צודק. ואני מאוהבת באדם. פעם לא עשיתי את הבוס הזה, ואיתי תמיד צודק, ואני מאוהבת אדם! איך לנו אדם? אדם אתה כן רמז לי את זה. Sprint come to עדי. קוראים לך עדי? את זה אדם רמז לי. אוקיי, עכשיו שמעתם את זה כאן. נטע מתלבטת, יוני או אדם? אדם, אני יותר חתיך. את האמת הוא צודק. רגע, מה? אופס. צודק. איתי, אתה... לא, אני לא. הוא צודק. היי, תראה, שמתי לך חוטים בעין. אוי לא, יש לו כובש בעין. אתה קוזמו? נטע, מי יותר חתיך, אני או יוני? אז נטע מאוהבת באדם. לא סוג טלוויזיוני, הכי טוב שיש בבית. אנחנו הורגים את הבוס השמן. שבתחת אין לו בן. אל תסגור את העין, יא בן. לא, אנחנו מנצחים. כן? הוא תמיד עושה את זה. לא! אמרתי לכם! O8 go to L. נטע, עכשיו תגידי, הבוס הזה מניאקו. אני לא עושה מניאק. ואני מאוהבת באדם. באדם ואני כל כך... מאוהבת באדם. אופס! שמעת מה אמרתי? שמעת מה אני אמרתי? קודם תשמעי מה אמרת. שמעת מה אמרתי? לא. מזל, אני מקווה שהסוממים לא שמעו את זה. שמעת מה נטע אמרה? שהיא מאוהבת בך. נטע, אדם שבר לך את הלב. הוא לא בעניין שלך. וזה נכון. אני גם לא בעניין הזה. אז אדם, תתחיל לבכות. אדם, אני נפרדת ממך. אני הורג אותו! I killed it! מה? No, this can't be. Living and this time you really have a... לא הספקתי. אוקיי, מקווים אוקיי, טוב, מקווים אז פשוט ביום חמישי. לייק, סאב, ואם אתם מחפשים את הלייק והסאב, הם פה למטה, מתחת לסרטון, כן, מתחת לסרטון.
ותסתכלו בתחת לסרטון, אתם תראו עוד כל מיני הפתעות, כמו אולי צילום,